כן, אנחנו עוד פעם פה באוטו סאונה, הטמפרטורות עולות, המצב רוח בשמיים. כן. יהיה נס עם הרכב, כן? הסבר קצת פיזיקלי, החלטנו לנסוע על 90 קמ"ש, כנראה שנראו את השיעות עם 100, אבל עם המשקל זה 90. חלונות סגורים שוב פעם, מזגן הבלת? לא. אין מזגן, הבנתי. ואם מישהו יעשה... חיכוך מינימלי. אם מישהו ישתעל, אנחנו נמות. צריך לנשום פחות ולהיות רגועים. לא להשתעל מלמטה, חבר'ה. אוקיי, לראות את מרחבי הכלום. הנה, עוד כלום, הנה עוד קצת כלום. עוד קצת כלום. כמה כלום היה? חמש שעות של כלום. אבל שבסופם גאולה. לא, במהלך החמש שעות היה תחנת דלק אחת, אבל לא היה בדלק. אה, שם הרי. וגם שלוש זברות עם הרבה אבק. טוב, וגם שתי יתרות יענה. וילד מלוכלך קצת. הנה, וניתן לראות את העומס פה, הנה, יש הרבה עומס שם. תודה גברת ויינר על העוגיות. חלקם אפילו כפרנו קצת בזה. טוב, עצים. אני הייתי אמנון.